We thank you, God, for the precious gift of a new life that links one generation to another. We thank you, God, for the blessing of parenthood, which allows us to share in the miracle of creation. Please grant our child a long and healthy life filled with happiness. May he pursue the path of righteousness, truth, humility, and love for all mankind. As we witness and celebrate our son's birth today, may we merit to see him enter into a life of Torah, good deeds, and marriage. Amen. ויקרא שמו בישראל. זה עוד יום שישי, נושם את האוויר, האור והצל משחקים שוב תופסת השולחן ארוך, תמונות ילדות על הקיר, שיירות לבנות חוזרות מבית כנסת, והריח הזה שזורק לי את הלב מתגנב, מתגנב ופותח דלתות אל אושר קטן, אל אותו שיר ישן שעובר אצלנו במשך דורות, מתנות קטנות מי שהוא שלח לי, מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, מי שהוא שלח לי, מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, אלוהינו, מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. הילד הזה לאביו ולאמו, ויקרא שמו בישראל, אברהם עזרא. מזל טוב! אל אושר קטן, אל אותו שיר ישן שעובר אצלנו במשך דור. הללויה, אודה אדוני בכל לבב, בסוד ישרים ועדה. הודו לאדוני כי טוב לעולם חסדו. ברוך אתה אדוני אלוהינו, הגומל לחייבים חובות שגמלני כל טוב. אמן. האלוהים מלך כל טוב, הוא גמלך כל טוב סלע באל. מתנות קטנות,